זה הגראונד זירו. הבניין קרס והחלק משמעותי מהמדע וצריך להרוס הכל. צריך להרוס, לבנות מחדש. אחד הטילים ששוגרו השבוע מאיראן פגע ישירות במעבדות מחקר בלב מכון ויצמן ברחובות. הוא גרם לנזקים חסרי תקדים למכון. פגעו בלילה השלישי של מלחמת 12 הימים 2 טילים מאיראן. כל אחד מהם עם קרוב לחצי טון חומר נפץ. חודש אחרי אולפן שישי מקבל הצצה בלעדית לגראונד זירו של מכון ויצמן. לבניינים שנהרסו, למעבדות שנשרפו, למחקרים של שנים שירדו לטמיון. איזה הרס. 2 טילים פה, וזה תורא את עוצמת הנזק. עדיין יש את הריח. עדיין יש של ריח. הפלסטיק השרוף. זה המכון לחקר הסרטן של מכון ויצמן. יש פה יותר מ-20 מעבדות, וזה המקום המרכזי שאיבדנו בו ידע. מדעניות ומדענים שמפעל החיים שלהם קרס ונשרף. תחושה של עצב ותסכול. דמעות ממש. דמעות. בכי. יש לאיראנים ממכון ויצמן. זו שאלה טובה. הם ללא ספק ציינו שזה היה מכוון, הם כן כיוונו לפה. אני חושב שהם רצו בסופו של דבר לפגוע במקום שנתפס במדינת ישראל כמגדלור של המדע. 2 הטילים נפלו בצד המדעי. הנזק הוא אדיר, בין 1.5 מיליארד ל2 מיליארד שקלים. עד כמה נהרס מחקר בגלל מה שקרה כאן? נהרס מחקר, הרבה.